אז שלום לרונית סינקרסנטי, קונפיסיירית, שהגעת היום להכין לנו לדר פירות. נכון. בזמן שאת מתחילה להכין, תסבירי לנו בכלל מהו לדר פירות. קודם כל, לדר זה מה שאנחנו מכירים רק לדר ממישמיש, שמוכרים בחנויות ממתקים, שהוא מכיל טון סוכר, גופרית, כל מיני חומרים מהתעשייה שאנחנו לא ממש רוצים אותם בממתקים שלנו ובכלל. זאת אומרת, כמה שאפשר פחות ממתקים, אבל אם אפשר אותם עם כמה שפחות סוכר. לדר בעצם אמור להיות עשוי מפירות, אך ורק פירות. אין צורך בכלל בסוכר כשעושים לדר. ממתק מפרי. ממתק מפרי. זה כמו שאומרים שפירות הם הממתקים של הטבע, זה הלדר. אז את הלדר שלנו היום אנחנו נעשה מתפוחים. אנחנו פשוט טוחנים תפוחים. זה כל כך פשוט להכין. צריך לטחון... מה המצרכים שצריך בכלל? פירות? זה רק פרי נקי. ולדר אפשר לעשות מכל פרי. לא, הייתי בטוחה שעושים את זה רק אנחנו טוחנים את הפירות, אנחנו נוסיף להם קצת אגסים, ככה שיהיו קצת טיפה יותר רטובים, עסיסיים. והרעיון של הלדר הוא אחרי טחינת הפירות, אנחנו מייבשים אותם בתנור. משטחים את התערובת ומייבשים אותו בתנור ב-90 מעלות, תנור טורבו למשך 4 שעות. 4 שעות? כן, זה כל הסיפור. את לוקחת את כל התערובת הזאת ומייבשת אותה בתנור. מייבשת אותה בתנור. אנחנו פשוט מוסיפים את זה ככה שיהיה תהיה טיפה יותר רטיבות. אנחנו מעבירים את זה לתבנית מרופדת בנייר אפייה. משטחים את התערובת, וזאת התוצאה שלנו. אחרי 4 שעות, תראו מה מתקבל. וואו. מתקבל פשוט. זה מזכיר כמו את הגומי גם של הילדים שהם אוהבים לאכול. נכון, את יודעת שתמיד בישראל היו מייבשים את הלדר בחמסין, בחוץ. תולים את זה על חבלי כביסה זה היה כיף לסבובים. נכון, בדיוק. זה מה שנקרא רואופות, נכון? לא, זה לא רואופות, זה ממש, זה פשוט ממתק. זה ממש ממתק. תראו, קוראים לזה ליידר, זה כאילו, זה מזכיר אור. נכון. וזה מתפוחים, זה ממחית של תפוחים ואגסים. אפשר לטעום. אין בזה שום סוכר, זה פשוט הפרי מיובש, ואפשר לתת את זה גם לילדים ככה. אז זה פרי, זאת אומרת, זה ממתק שהטבעונים כביכול המציאו? זה ממתק לטבעונים, זה לא שלך, לא, לכולם. והנה, וזה מגיע ככה, וזה מה שאמור להיות לדר. לא אמור להיות כזה שמן, ורק ממישמיש אפשר לעשות אותו מפירות יער. אפשר לעשות אותו מכל פרי שאנחנו רק חושבים עליו. פירות הדר גם? זאת אומרת, היית מנסה לעשות או פירות שפירות הדר יותר קשה? פחות, יש פירות, זאת אומרת, נגיד שמאוד מאוד נוזליים, מאוד ג'וסיים, יותר פירות שיש להם בודי, כמו תפוח, חבושים. יש לנו כאן חבושים, לעשות לדר מחבושים, זה דבר מדהים וזאת העונה. אפשר פשוט לטחון אותם. להוסיף על החבושים שזה... מה שמדהים פה, שאת עושה את זה באמת מפירות טריים. כן. בכל פרי שיש גופרית וזה. נכון. וחבושים שעכשיו מתחילים גם להופיע, זה סוג של פרי שאפשר לעשות ממנו הרבה מאוד דברים. יש שם הרבה מאוד חומרים, שא' יש שם הרבה מאוד סיבים, וב' יש שם הרבה מאוד חומרים שהם נלחמים במחלות שלנו, כמו מחלת סרטן וכאלה. לכן זה פרי מדהים. אני אוהבת אותו לאכול ככה, כל מסתכלים שאני לא נורמלית, אבל... זה נורא טעים כשהוא צהוב. זה כמו תפוח, קצת קשה יותר. אני חושבת שזה גם טכניקה נהדרת לילדים שלא אוהבים פירות, להכין לו את הממתק הזה, ואז הוא מקבל מנת פרי כממתק, והוא לא צריך לספר לו. זה ממש שכבה דקה. כמה פירות היה פה בערך? כאן היו בסך הכל 4 תפוחים ו3 אגסים. וואו. 7 פירות, וזה כל אחד לוקח חתיכה. תסתכלו כבר כמה אני מסדרת כאן. זה ממש, זה הרבה ממתקים, ולא צריך יותר מזה. זה גם לא ממתק שאת רוצה עוד ועוד ועוד. זה משהו שאת אוכלת, זה נורא טעים, ודי. וזהו, ופשוט מגלגלים. עכשיו, אם מייבשים את זה בתנור יותר מדי, אז זה גם הופך להיות כמו צ'יפס. צ'יפס פירות. נכון. עכשיו, איך היית מגשה את זה? מה הדרך הגשה שלך? אז הנה ככה, פשוט צריך לגלגל את הפירות. זה דרך הגשה רגילה של לדר. פשוט מגלגלים את היריות, ומסדרים אותם. זאת אומרת, יוצא מהתנור כמה זמן להתקרר, או שאפילו שהוא חם? זאת אומרת, מה הזמן הגשה? לא, תנו לזה טיפה רק להתקרר, כדי שאפשר יהיה לקלף את זה יותר בקלות. כשזה יוצא מהתנור זה מאוד מאוד חם, וזה קצת יותר קשה לקלף אותו, ועכשיו זה פשוט נפרד. את יודעת, אני מסתכלת על החיוך של אולגה, והיא אומרת, לא צריך להוזיל, אפשר להגיש ולאכול. לא, אי אפשר להוזיל פה. אין מה להוזיל. לא צריך, כך כמו שזה. ככה, פשוט לגלגל. ונראה נהדר.
זהו, זה ממתק. אז בסך הכל מה שאמרנו, לקחת כאן 4 תפוחים, 3 אגסים, בלנדר, למרוח, לתנור ל4 שעות על חום של 90 מעלות. כן, ובתנור טורבו, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה הרעיון של הייבוש של הפרי. וזה כמובן במקום להעמיד את זה בחמסינים בחוץ, ולתת לאוויר לייבש את זה ולזבובים לאכול. אז בזמן הזה שאתם בינתיים תאכלו את הפירות, תשאירו לי אבל אחד. זה הזמן להיפרד מהצופים שלנו, כי הזמן שלנו תם ונגמר. תודה לך רונית. תודה. תודה גם לכם בבית שהייתם איתנו. כל המתכונים והטיפים שלנו מחכים לכם בעמוד הפייסבוק. מהיום דיאטה. ניפגש בשבוע הבא, ועד אז סוף שבוע נפלא ולהתראות. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably